stages of the operation, we have to maintain regular facilities here in the clinic. We feel that we have to continue giving our normal facilities even in times of emergency. We decided that the main separation point would be here in the entrance. That's why we call this area. על נפטרים עם תמונה קלינית שחשודה לאנטרקס. החשד הוא לאנטרקס, עדיין אין זיהוי ודאי. קיבלנו דיווח הבוקר מהמחוז שבמחוזות אחרים הייתה תחלואה מרובה ביממה האחרונה, ובעקבות זה לגלות ערנות. העברתי את ההנחיה למרפאות שלנו, ובעקבות זה קיבלנו דיווח גם מהמרפאה של דוקטור קובי וגם מהמרפאה של דוקטור מנדלסון, מספר מקרים של חום גבוה, קושי נשימתי, ובשני מקרים יש גם נגעים עוריים, קיביים. התמונה מתאימה ומהלך השעה באפשרות של אנטרקס, ולכן אנחנו בשלב הזה, למרות שאין עדיין זיהוי וזה רק הערכה, מפעילים מערך של אירוע ביולוגי חריג, כולל אמצעי מיגון מלאים. עכשיו לעבוד במתכונת של מרפאת התפרצות בעקבות דיווח שקיבלנו מלשכת הבריאות ומהנהלת המחוז על צבר תחלואה ותמותה חריגים בימים האחרונים. אנחנו נפעל במתכונת שמטרתה לתת מענה לכל המטופלים הרגילים שמגיעים לסניף, תוך הפרדה מלאה מהמטופלים שמגיעים ועונים להגדרת המקרה.
המחקר, וראינו את התוצאות היום, וממש ממש תודה לכולכם. חשבנו שאנחנו עשינו הכי טוב שאפשר, אי אפשר יותר מזה. ושנה שעברה היינו במחוז אחר, והיה תרגיל מצוין, והיה מאוד דומה למה שעשינו, ופה אני יכולה להגיד שזה עליית כמה מדרגות, מכל הבחינות. ואני יודעת שעל כל דבר לקחתם את זה במלוא הרצינות, וזה מאוד יפה. שוב, גם זה לא מובן מאליו בכלל, זה ראוי לציון, זה מקסים. אם חלילה זה קורה, אז אתם סניף מצטיין. אני לא ראיתי סניף ועבודה כל כך טובה באף תרגיל שהייתי בו, והייתי בהמון, הרבה מאוד תרגילים. אוקיי, אני רוצה להתחיל קודם כל באמת בתודה ענקית לכולכם. אז באמת תודה ענקית ליואב ולרותי, ותודה רבה לאופר ודינה, כי כמה שאנחנו לא עושים, בסוף אתם מובילים את זה, וכמו שהובלתם את זה, אז אין שום, כלומר, היה צריך להתפלא אם התוצאות לא היו כאלה. אז תודה ענקית לכולכם. תודה.